מזמור ט"ו, מזמור לדוד. אדוני, מי יגור באהליך? מי ישכון בהר קודשך? הולך תמים ופועל צדק, ודובר אמת בלבבו. לא רגל על לשונו, לא עשה לרעהו רעה, וחרפה לא נשא על קרובו. נבזה בעיניו נמאס, ואת יראה אדוני יכבד, נשבע להרע ולא ימיר. כספו לא נתן בנשך, ושוחד על נקי לא לקח, עושה אלה לא ימות לעולם.